אהלן חבר'ה, זה ג'אס משיר אחד. אני רציתי להודיע לכם שבשמיני לספטמבר 2007 אנו נבוא ביחד צעירים מכל הארץ להלל, להתפלל, להיות בנוכחות אלוהים בשיר אחד כפר סבא. אולי יש כמה מכם שלא יודעים מה זה שיר אחד? קחו מבט. צבאות ומלך הכבוד סלע. הקריאה שלנו זה לפנות דרך אלוהים. למה? כי הוא חוזר. תפילתנו היא שניפגש עם האדון, נברך אותו לתוך כדי השתנות. תפילתנו היא שנצא משיר אחד וזוהרים כאור חזק יותר בחושך. אז בואו לכפר סבא ב-8 לספטמבר, ב-8 בערב, מוצא שבת, במועדון הברבי, רחוב יוחנן הסנדלר מספר 8, 30 שקל בדלת, פשוט להלל אותו.